אני מתכבדת לפתוח את המושב השני ביום העיון לכבודו של ידידנו וחברנו דוקטור רפי ואגו, ולפני הכל אני הייתי רוצה לומר 2-3 מילים של תודה. קודם כל על האולם הנאה הזה וגם על הגלריה שבה אנחנו מתכבדים בכיבוד. אנחנו על העמדת המקום לרשותנו. אני רוצה להודות לליאור השני, נדמה לי שהיא נעלמה לה, אבל ליאור השני שאחראית כבר הרבה שנים על האירועים בבית התפוצות, ואנחנו בשיתוף פעולה הרבה מאוד אירועים קיימנו ביחד. זאת תודה ראשונה. תודה שנייה לענת שמעוני, ענת שמעוני שעובדת במרכז גורן גולדשטיין לחקר התפוצות, שהשקיעה עבודה רבה מאוד, גם היא לא פה, אבל היא השקיעה עבודה רבה מאוד, ומגיעה לה תודה גם על היום וגם על הכנס היפה שהיה על החייל היהודי בצבאות העולם, גם שם הייתה הפקה שלה. תודה גם לרוני שטאובר על הובלת הרעיון מראשיתו, ולכל המכונים שהשתתפו איתנו במפעל הנאה הזה. עכשיו המושב שלפנינו, קודם כל אני אזמין את גברת אנדריאה פסטרנק שהיא שגרירת רומניה בארץ לברך את רפי ואת הנוכחים, ואחרי כן אני אשאיר את זה כהפתעה מה יהיה אחרי כן, ואני מתכבדת להציג אותה. אנדריאה פסטרנק תדבר בעברית, כפי שתראו די צחה בעברית. היא הייתה כאן נספחת תרבות, היא למדה באוניברסיטה העברית, היא שגרירה שמעורה בחיי הארץ. אני לא יודעת אם למי מכם יצא לראות כתבה מצוינת שהייתה עליה בטלוויזיה, מה? ובג'רוזלם פוסט, שגללה את קורות חייה, את הקשר שלה לארץ, ובאמת אנחנו מודים לה על נוכחותה, על תמיכתה באירוע, ואני מזמינה אותה לשאת את דבריה. שלום, צהריים טובים. האמת שאני מרגישה פה באוניברסיטת תל אביב כבת בית, מכל מיני סיבות, שחלק מהסיפור האישי שלי, אבל גם חלק מההיסטוריה של הקשרים הדיפלומטית הנוכחית בין רומניה לישראל. אני הכרתי את רפי ואגו לפני כמה שנים, כשבאתי כנספחת תרבות ואחראית על קשרים עם הקהילה של יוצאי רומניה בארץ, והתבקשתי לבוא ולהבין מה קורה במרכז דינור לחקר, במרכז גורן גולדשטיין לחקר יהדות רומניה, ואז אני הכרתי את רפי ואגו ואת ליביו רוטמן שגם הוא נוכח פה. ובשבילי הייתה תקופה מאוד מעניינת. זאת הייתה אמצע שנות ה-90, כי דרך כל השיחות שהיו לי עם רפי אני התחלתי ללמוד מחדש פרק מאוד חשוב של היסטוריה של רומניה, של היסטוריה של הקשרים הבילטרליים. ואתם צריכים לתאר נערה שבאה מרומניה אחרי כל השינויים, ומנסים לספוג בתוך עשור כל מה שלא למדנו, כל מה שהיה באינדקס אז שבשנות ה-80, שהיו שנים לא כל כך טובים לחופש הדיבור ברומניה, אם אפשר להגיד את זה.
אולי הגרועים ביותר מכל המשטר, ולא רק ללמוד ולהבין את ההקשר, אבל גם לעשות סדר ולהבין דרך איזו היררכיה צריכים להבין כל ההיסטוריה של רומניה וגם ההיסטוריה של הקשרים הבילטרליים. בשבילי הייתה תקופה מאוד מאוד מעניינת, ויחד איתם ויחד עם מרכז דינור בירושלים, דיצה גושן שנמצאת פה, וגם מרצים אחרים וחברים, אנחנו ראינו היום את צבי הרטמן שאנחנו ביחד ועם כל החבר'ה שאני דיברתי עליהם ארגנו כנס על 50 שנה של קשרים בילטרליים ברומניה לישראל פה באוניברסיטת תל אביב. אבל אני הזכרתי את הפרק הזה כדי להבין מה היה התפקיד של רפי ואגו ושכל הצוות של הנוכחים פה. היה תפקיד שכדי לשקף ולהתגלות עוד פעם לאלה שחיים בארץ פרקים של היסטוריה, וכיום בפאנל הזה מדברים על השואה ברומניה, פרקים על השואה ברומניה שלא היו כל כך מוכרים, שהראשון שדיבר עליהם היה ז'אן אנצ'ל, אחר כך להכיר את ההיסטוריה הזו לציבור הרומני, ולא רק לקהל הרב, אלא למומחים ולאלה שמלמדים היסטוריה ברומניה. וגם היה עוד תהליך מאוד חשוב, ורפי היה חלק ממנו. זאת הייתה המאמץ הממשלתית של רומניה לתמוך בהכר הפרק של שואה ברומניה, וזאת הייתה ועידת ויזל. ואני רוצה לציין שאני זוכרת בכנס האחרון היה בבוקרשט, היו עוד כנסים בוושינגטון ובירושלים. אז בכנס האחרון בנוכחות שר חוץ מאז רפי סיכם את עבודת הצוות הישראלית, ואני מאוד גאה שהיום אחרי עשור, זה ממש 2014 מילאו 10 שנים, אנחנו יכולים להסתכל בדיעבד ולראות שעשינו דברים מאוד חשובים מההמלצות של ועידת ויזל. ויש אולי נושא מאוד מאוד עדכני מקשר בין רומניה והונגריה, נושאים של הפאנל של היום. בהתחלת שנה הזאת, עוד כמה חודשים, הונגריה תיכנס בראש ארגון בינלאומי, שאני לא יודעת אם אתם מכירים אותו, הוא שינה את השם לא מזמן, זה ועידה בינלאומית לזכר השואה, עם ברית בינלאומית, זה International Holocaust. כן, היום הם נקראים איירה, International Holocaust Remembrance Alliance, לזכר השואה. ואז הונגריה תיכנס בעוד כמה חודשים כיושבת ראש של הארגון, ואחר כך ב-2016 יהיה הזמן של רומניה. ואנחנו קבענו, הייתה ועידת בינלאומית במנצ'סטר לפני פחות מחודש, ואנחנו קבענו שנעבוד ביחד כברית גם כן עם גרמניה בברלין, על כמה נושאים מאוד חשובים.
אולי נושא שעומד לפנינו ותהיה עדיפות ויעד של רומניה בארגון הבינלאומי הזה, זה אנטישמיות ברשתות החברתיות. ואנחנו חושבים שההקשר על זה והנוגע בין בין האנטישמיות והרשתות החברתיות והתקשורת הוא נושא מאוד חשוב, ואני מקווה שאנחנו נוכל לעבוד ביחד עם כל אלה שאתם פה הערב, עם כל ארגון או עם כל חוקר בנפרד על הנושא הזה שהוא עומד בעדיפות ראשונה בשבילנו בשנים הבאות. אני רוצה להגיד שבלי חברות, בלי החברות של רפי ואגו וכל אלה שאני ציינתי וכל אלה אחרים, אני לא חושבת שהיה אפשרי לעשות כל העבודה הממשלתית הזאת, כי אין קשרים רק אבסטרקטיים. אנחנו בונים את הקשרים האלה על קשר פרטי, וכל התרומה של כל אחד בזמן של כל אחד אני חושבת שהיא מאוד חשובה, ובשביל זה אני מודה על כולם, ובמיוחד אני מודה לרפי ואגו. תודה. תודה רבה לשגרירה על דבריה, על העבודה הנעשית, על הרצון הטוב. ועכשיו, כפי שאתם רואים, לפנינו מושב עם 3 דוברים, 2 דוברות ודובר. הנושא הוא שואת יהודי הונגריה ורומניה. המושב הזה מתייחד בזה ששלושת הדוברים גמרו את הדוקטורט, או עשו וגמרו את הדוקטורט אצל רפי שלנו, אצל רפי ואגו, והם ושתיים מהם רוצות להגיד משהו, בבקשה, עוד לפני שהן נותנות את ההרצאה. 3-4. אז שלום לכולם, צהריים טובים, שמי רונית וזו גלי, ואכן אנחנו מתכבדות להיות כאן. אולי תישארי איתנו עוד רגע? כן, כן. רק רפי. בוא רפי, בוא לכאן. אנחנו מאוד מתכבדות להיות כאן כסטודנטיות של רפי. הכנו כמה מילים, הכנו משהו קטן. לרפי היקר, אחרי עשרות שנים של מחקר שבהם תרמת והוספת נדבכי ידע רבים לחקר מזרח אירופה במאה ה-20, עשרות מאמרים וספרים, אחרי שנים רבות של הוראה אקדמית בארץ ובחול, שבהם פיתחת את היכולות, הסקרנות והתובנות של עשרות סטודנטים והעמדת דורות חדשים של חוקרים. אחרי אין ספור סדנאות, כנסים, סימפוזיונים וימי עיון שבהם השתתפת באקדמיה ומחוצה לה, תרומתך אדירה לקידומם של ארגוני תרבות, מוסדות זיכרון והנצחה הקשורים בעיקר לשואת יהודי הונגריה ורומניה, מורשתן ותרבותן. אז אחרי כל אלה פורשת לגמלאות. אנו בשם תלמידיך מבקשות לנצל יום משמעותי זה ולהביע בפניך את הערכתנו העמוקה לעשייתך האדירה, ולומר לך תודה ענקית על שלצד כל אלה תמיד בלט אותו יחס חם של מורה ושל אב, אותו חיוך, אותו זיק ילדותי ושובב בעיניך, אותו מימד של המנץ' שרוני הזכירו כאן קודם, שעושה אותך למכלול הנפלא שאתה, רפי ואגו. אז כעת רפי היקר, מה עוד נותר לומר? תודה ענקית, מיטב האיחולים לך לעוד הרבה שנים, בריאות טובה, הנאות משפחתיות, וכפי שברור לכולנו, המשך הנאה מעשייה פורה ויצירתית, ושכל אלה יהיו מלאים בהמון הצלחה ובכיף גדול, בשם תלמידיך ותלמידותיך לדורותיהם.
אין לי מילים. אני ממש מתרגש, אין לי מילים, למרות שביקשו ממני מילים לסיום, מילות סיום, כך שאני אשמור עוד כמה דברים, כמה משפטים, ואני ממש מתרגש כרגע, ותודה רבה מקרב לב. אגב, יש פה גם דור נוסף, יושבת כאן ורוניקה רוזנברג, שבקרוב תסיים את הדוקטורט, כך שהעבודה עוד נמשכת. הסטודנט שלי שהגיע מפה. נכון, סטודנט שלך שמגיע, אז זה דור שלישי. דור שלישי. תודה רבה, תודה מקרב לב, וכמובן תודה לשגרירה, שגם רציתי לברך בדברי הסיכום שלי, אנדריאה מקרב לב, על כל ההיכרות של, לא יפה להגיד, כמעט, אנחנו לא אומרים את זה כבר 10 שנים כמעט, אבל זה מתקרב. תודה. אגב, אני חייב לציין שהשגרירה הופיעה באחד הסמינרים שלי בהרצאה בעברית, זה כבר היה, על תולדות רומניה, והסטודנטים הצעירים היו אז המומים שגם דיפלומטית, גם צעירה, גם דוברת עברית וגם באוניברסיטת תל אביב. תודה. טוב. ולאחר הפתיחה הזו, הפתיחה המרגשת הזו, אנחנו עוברים לשלוש ההרצאות שהנושא המשותף להם, כפי שאמרנו, הוא שואת יהודי הונגריה ורומניה. יש 3 הרצאות, לכל אחד מן הדוברים יש 20 דקות. הדוברת הראשונה היא דוקטור גלי טיבון. היא ניהלה בית ספר תיכון בעיר בת ים, גם בית ספר תיכון מקיף במעלות תרשיחא, וזכתה בפרס החינוך של רשת אורט לבית הספר המצטיין. הוא מנהלו. הדוקטורט שלה כאמור הוא אצל רפי עשתה על שואת יהודי בוקובינה, ופוסט דוקטורט היא עושה בפיטסבורג פנסילבניה. היא משמשת יושב ראש ועדת החינוך של מוזיאון לוחמי הגטאות, ואני מזמינה אותה לדבר על מנהיגות בשעת מבחן, הוועדים היהודיים בגטאות מחוז מוגילב. בבקשה. יש לך מצגת? כן. הכל מוכן, הכל מוכן. שלום. קומץ בעלי יוזמה, אומץ, רצון, כוח וסמכות, השכילו להקים מדינה בתוך מדינה, וכך לכדו המונים שהיו עקורים ממקומם, מחוסרי כל, מיואשים ונרדפים. בתוך תקופה של 6 חודשים שהיו ברעב, מגפות וסבל, לבש השלטון העצמי של היהודים צורה של מדינה ממש. כך כתב ההיסטוריון בן התקופה, מטאטא סקרפ, על הוועדים היהודיים בגטאות מחוז מוגילב שבחבל טרנסניסטריה, אשר שימש כמרחב הרצח של יהודי רומניה בתקופת השואה. האם תיאור זה היה מדויק? או שמא זהו תיאור אידיאלי, הרחוק מהמציאות האכזרית? ב-22 ליוני 1941, עם הפלישה לברית המועצות, חברו 2 ארמיות רומניות לכוחות הגרמנים בחזית אוקראינה. עוד טרם הסתיימו הקרבות באזור, וכבר החלו כוחות מיוחדים של משרד הפנים הרומני, בסיוע הז'נדרמריה הרומנית ואף יחידות צבא, בגירוש היהודים מבסרביה, צפון בוקובינה, ואחר כך מחבל דורוהוי ודרום בוקובינה. כ-195,000 יהודים גורשו מרומניה, מהם שבו כ-45,000 בלבד. יהודים אלה גורשו אל טריטוריה מיוחדת שנקראה טרנסניסטריה, שם שמשמעותו המילולית היא מעבר לנהר ניסטרו, דנייסטר, אשר שימש את האזור אך ורק בין השנים 41 עד 44. אל העיירות ההרוסות והחרבות של מחוז מוגילב שבטרנסניסטריה, הובאו יהודים מדרום בוקובינה, כ-25,000 יהודים, ואיתם יהודים מדורוהוי, צפון בוקובינה ואף מבסרביה. בגטאות מחוז מוגילב נוצרה מציאות מיוחדת בתקופת השואה. מציאות שתפיסות היסטוריוגרפיות מקובלות לגבי מועצות יהודים, מה שנקרא יודנראט, בגטאות פולין, בגטאות מזרח אירופה, לא תמיד מתאימות לה. שכן הוועדים היהודיים במחוז מוגילב, שנקראו קורדונארה, מטעמים של עבודת הכפייה,
לא התמודדו עם תוכנית פעולה להשמדה טוטלית מצד הכוחות הרומנים. לכן לפעולות של מנהיגי הוועדים היהודיים במחוז מוגילב להצלת יהודי קהילתם היה ערך רב. מחוז מוגילב זה המחוז כאן בצבע צהוב בצפון מערב טרנסניסטריה, ממש בקצה העליון של המפה. כמה מילים על מי שעמדו בראש הוועדים היהודיים בגטאות מחוז מוגילב. זיגפריד שמעון יגנדורף, ראש הוועד היהודי בגטו מוגילב, היה לפני המלחמה נציג חברת סימנס בבוקובינה. יגנדורף לא היה איש ציבור וזהותו היהודית לא הייתה מרכזית בחייו, כי אם זהותו המקצועית כמהנדס ואיש עסקים. יגנדורף היה מנהיג יזם. הוא התמודד עם בעיית היסוד במחוז מוגילב, זכות הקיום היהודי. עם הגיעו למוגילב יצר קשר עם המפקדים הגרמנים והרומנים במקום, שיקם את תחנת החשמל ואחר כך את בית היציקה כשהוא מעמיד תנאי. הוא יבחר את עובדיו בעצמו. כך הצליח להציל כ2,000 יהודים ובני משפחותיהם. בשיקום תחנת החשמל ובקימום בית היציקה באמצעות עובדים יהודים, הצליח יגנדורף לייצר עבור השלטון הרומני ערך שאין לו תחליף. עד כדי כך שבממשל המרכזי בטרנסניסטריה סירבו לדרישת הפריפקט נסטורש, השליט הצבאי המקומי, להחליפו במנהל רומני. פביוס עקיבא אורנשטיין בגטו קופאיגורוד היה בין המנהיגים המעטים מצפון בוקובינה. היה זה המנהיג המעז. כראש הוועד היהודי בקופאיגורוד נדרש ב-1943 למסור רשימה של 200 עובדים יהודים לבניית גשר טריהטי. אורנשטיין ידע שהעבודה תתבצע במחנה עבודה גרמני ולכן משמעה מעבר למכות השפלות סכנת חיים ממשית. הוא סירב לשלוח את היהודים לעבודה בטענה משפטית שעל פי צו ממשלת רומניה מספר 23 מנובמבר 41, זה הצו הבסיסי שעל פיו נוהל חבל טרנסניסטריה, ניתן לקחת יהודים לעבודות כפייה רק תחת שלטון רומני, אם כן שליחתם למחנה עבודה גרמני מנוגדת לחוק. נציגי השלטון הרומני ראו בנימוק הזה חוצפה ועזות מצח ועמדו להוציא את היהודי הזה שמלמד אותה מה זה גאווה רומנית, להוציא אותה להורג. כאן ניתן היה לראות את ההזדהות הגדולה ביותר עם יושב ראש ועד יהודי במחוז מוגילב בתקופת השואה. את יהודים מגטו קופאיגורוד התייצבו וולונטרית לעבודות הכפייה כדי לבטל את גזר הדין. מאיר טייך בגטו שרגורוד ביקש להיות מנהיג משמר. הוא בחר מלכתחילה בדרכי התמודדות מוכרות מתקופת מנהיגותו בבוקובינה. הוא היה ראש קהילות בוקובינה לפני הגירוש. הדרכים שוחד, יצירת קשרים אישיים עם הממונים מטעם השלטון הרומני. בתמיכת הפרטור הרומני בנפה קיבלה המשטרה היהודית של הגטו את האחריות על העיירה שרגורוד כולה, כולל התושבים האוקראינים. הייתה זו אחת מהצלחותיו של טייך אשר ביקש לבנות קהילה אוטונומית המקיימת את מוסדותיה בהתערבות חיצונית מועטה ככל האפשר, והיה גאה ביכולתו לשמר ולו חלקית את רוח הסולידריות הקהילתית כפי שהכיר מבוקובינה לפני המלחמה. מקס רוזנשטראוך בגטו ג'ורין היה מנהל פורמליסט. הוא ביקש למלא אחר פקודות השלטון הרומני במלואן, להוכיח נאמנות וצייתנות ובתמורה לזכות בהקלות עבור הגטו. כל יוזמה שביקשה לחרוג מהפקודות וכל הצעה לנקוט דרכי התמודדות יצירתיות מול השלטון הרומני היו בעיניו דרכי רמייה מסוכנות וערעור על סמכותו ועל דרכו. בנובמבר 42 נדרשו ראשי הוועד בג'ורין לשלוח 90 יהודים למחנה הערבה פצ'ורה. כבר למחרת היום פנו אל רוזנשטראוך חברי הוועד קץ ורוזנראוך. הם ביקשו להחליף 7 מאותם 90 יהודים בגופות של יהודים שנפטרו סמוך לאותו יום. רוזנשטראוך סירב בכל תוקף כדי לא לסכן את היחסים הטובים שבנה עם השלטון הרומני. המאמץ לקיים קהילה מתפקדת ולהפעיל מוסדות סעד ועזרה משותף היה לכל יושבי הראש
של הוועדים היהודים. הם עשו מאמץ אדיר לגבש התנהלות של קהילה יהודית מתפקדת ולהציל את בני קהילתם ממוות. כדי להבין את המחיר שהם שילמו בעבור הצלת בני הקהילה, צריך להבין את המציאות הפנים יהודית בגטאות מחוז מוגילב. המלחמה, כל שכן הגירוש לטרנסניסטריה, חידדו את הפער הקיים בין משפחות מבוססות למשפחות דלות אמצעים, ובין הקהילות מדרום בוקובינה לקהילות מצפון בוקובינה ובסרביה. בני קהילות דרום בוקובינה נסעו ברכבות למעבר הניסטרו, חלקם אף הצליחו להביא איתם מעט כסף ורכוש. הם שמרו על ההשתייכות לעיירות המוצא ברומניה והגיעו יחד עם הנהגת הקהילה. לעומתם בני הקהילות מצפון בוקובינה ובסרביה התנהלו כמשפחות בודדות או כיחידים, ללא קהילה, ללא הנהגה, שכן ההנהגה שלהם הורחקה ממוקדי הכוח שנה קודם לכן על ידי הכיבוש הסובייטי. הם עברו התעללות מידי חיילים, שוטרים ואיכרים, רומנים ואוקראינים בדרכם בשיירות הרגליות אל מעברי הנהר. ממד ההשתייכות הקהילתית לפרובינציות ולעיירות המוצא מילא תפקיד רב חשיבות בין היהודים המגורשים. בעדויות הניצולים לרוב ליד שמות היהודים הנזכרים בעדות מופיע גם שם עיירת מוצאם ברומניה כחלק אינטגרלי מזהותם. כך ניתן לראות גם ברשימות שתיעלו תהליך חלוקת בגדים ונעליים שהגיעו במשלוח מהקהילה היהודית בבוקרשט ליהודי הגטו. שם מופיע ליד כל אחד ממקבלי הסיוע שם העיירה ברומניה ממנה גורש. גם אחרי 3 שנים, אחרי 2.5 בגטו. פעמים לא מעטות סרבו בני קהילה אחת להגיש עזרה ליהודים שלא נמנו עם קהילתם. כך העיד במרירות זכריה פיטרו מדורהוי בגטו שרגורוד. ראיתי אם שביקשה מקואופרטיב קימפולונג, דרום בוקובינה, חתיכת לחם לילדה הגובע ברעב, והם סרבו בטענה כי הכסף מהקהילה היהודית בבוקרשט מיועד לבני עירם ולא ליהודים ממקומות אחרים. גם ברשימות חברי הוועד היהודי נמצא ליד שמותיהם את עיירת מוצאם ברומניה, שכן הם נתפסו כמייצגים של יוצאי קהילה מסוימת מרומניה ולא נציגיו של ציבור יהודי כללי בגטו. נראה כי הדבקות בעיירות המוצא הייתה חזקה יותר אצל בני הקהילות המבוססות והמאורגנות יותר במחוז מוגילב, יוצאי דורהוי ודרום בוקובינה. להם היה מניע לבדל את עצמם משאר יהודי המקום בעיני השלטון הרומני, כדי שלא תדבק בהם תדמית קומוניסטית כמו זו שהוצמדה ליהודי בסרביה וצפון בוקובינה. דפוסי הזהות של קהילת יהודי דרום בוקובינה היו חזקים יותר בהיבט הפרטיקולרי של עיירת המוצא וחלשים יותר בקהילה המדומיינת של ציבור יהודי כללי. עדות לפערים בין הקהילות מצויה לנו ביומנו של ליפמן קונשטט, מזכיר הוועד היהודי מגטו ג'ורין, ובו תיאר את סולם הזכאים לחיים על פי פרובינציית המוצא ברומניה. ראשית, המיוחסים ממחוז דורהוי. הם באמת כשרים. לא חושדים בהם שהם בולשביקים. אחריהם דרום בוקובינה. גם הם נותרו בתחום המלוכה הרומנית עד הנהר סירט. אז צפון בוקובינה, שהיו שנה תחת הפטיש והמגל, אחרונים לישועה שארית הפלטה מבסרביה, אשר נתפסו כאדומים. גם השלטון הרומני לא ראה את היהודים במחוז מוגילב כמקשה אחת, אלא הבחין בין יהודי הקהילות השונות. ההבחנה זו נעשתה בדרך דומה למדי לדרך שבה התייחסו הציבור והוועדים היהודיים לשונות בין הקהילות. קונשטט תיאר את סולם היוחסין בגטו על פי הרומנים. השלטונות הפרידו בין יהודים שמיועדים למחוז מוגילב שנחשבים לפסולת, לבין יהודים שהם פסולת של ממש. הם יגורשו הלאה. אלה הם יהודים אוקראינים עניים, אינם דוברים גרמנית או רומנית, או שהיו תחת שלטון סובייטי במשך שנה לפני 1941. תפיסות אלה של השלטון הרומני, בשילוב עם מגמות בציבור היהודי בגטאות של הזדהות עם קהילות המוצא והחלשות הסולידריות היהודית הכללית, באו לידי ביטוי חריף בגירוש מגטו מוגילב למחנה ההרעבה סקזינץ בקיץ 42. במזכר מיוחד
ממפקח הז'נדרמריה שטפנסקו מיום ה-23 במאי 42 הובהרו הציפיות מן הוועד היהודי באשר לסדר העדיפויות לגירוש. יגורשו כל יהודי צ'רנוביץ, במידה שלא יימצא המספר המבוקש יש להשלים עם יהודים ממחוזות אחרים בצפון בוקובינה ו600 יהודים אוקראינים. יגנדורף והוועד היהודי במוגילב העריכו כי לא יוכלו להתנגד באופן אפקטיבי לעצם רעיון הגירוש מן הגטו. הם ידעו כי הגירוש משמעו מוות כמעט ודאי לרוב הנשלחים, והצליחו למזער את הנזק על ידי צמצום מספר הנשלחים מ-4,000 יהודים ל-3,000. אך את תחושת ההקלה הממשית בציבור של יהודי דרום בוקובינה בגטו השיגו כאשר נשלחו לסקזינץ בעיקר יהודי צפון בוקובינה. גם בגירוש למחנה המוות פצ'ורה באוקטובר 42 את עמד בראש הוועד היהודי בגטו מוגילב יוסף שאואר, בחרו לגרש את העניים ביותר ואת מי שנתפסו כנמוכים במדרג הזכויות של הוועד בעיני ההנהגה היהודית והשלטון הרומני כאחד, דהיינו יהודים יוצאי צפון בוקובינה ויהודי המקום האוקראינים. בגטו ג'ורין כתבה מימי קורבר ביולי 42 ביומנה, פינוי פירושו מוות, שמועות שעומדים לפנות יהודים מצפון בוקובינה, מי שבא מדרום בוקובינה אין לו מה לדאוג. וכתב רוזנשטוק באותו גטו, ידיעה שרק 1,000 יהודים יישארו בגטו, כולם מדרום בוקובינה. או בלשונו הציורית של קונשטט, קודם ישלחו כתרנגול כפרות היהודים האוקראינים, ואז יהודי בסרביה וצפון בוקובינה שנהנו מגן העדן בימי סטלין. בין ההנהגה היהודית בגטאות המחוז לשלטון הרומני הייתה הסכמה כי גירוש לסקזינץ, למחנות עבודת הכפייה בבוג או לפצ'ורה נשען על שני קריטריונים עיקריים ומוסכמים הן על השלטון הרומני והן על ההנהגה היהודית. 1. מקום עבודה בגטו או יכולת כלכלית שוות ערך. 2. פרובינציית המוצא ברומניה. פערים תרבותיים וכלכליים הפכו להרי גורל וסייעו בידי השלטון הרומני לקיים מערכת של הפרד ומשול. או בלשונו של קרפ, אם לא ניתן היה ליצור אפליה בין היהודים על בסיס גזע, אפשר היה להפלות על בסיס מעמד. רוב חברי הוועדים היהודים וראשיהם בגטו מוגילב ובמחוז כולו באו מקרב קהילות דרום בוקובינה, והם חשו ששופטים אותם על הצלחתם בהצלת יהודי קהילות אלה, והציבור שלהם מקבל בהבנה יחסית את אובדנם של יוצאי קהילות אחרות בגטו. הוועדים היהודיים בגטאות מחוז מוגילב עשו מאמצים אדירים למנוע את גירושם של מקורבים, של יהודים מבוססים ושל בני קהילתם שלהם, אך בד בבד השתתפו ברישום ובסיווג של יהודי צפון בוקובינה ואוקראינה ואף במצוד אחריהם. הוועדים היהודיים נקטו אסטרטגיה זו במשך 2.5 שבהן התמודדו עם הממשל הרומני. וככל שסיכויי ההישרדות נראו גבוהים יותר, כך גדלה נכונותם לשתף עמו פעולה, שכן התמורה נתפסה כסבירה ביחס למחיר, קרי שליחת חלק מהיהודים לעבודות כפייה במחנות הבוג ולמחנות ההשמדה ברעב סקזינץ ופצ'ורה. כל יושבי הראש של הוועדים היהודיים היו משוכנעים כי הדרך שבחרו לנהוג מול השלטון הרומני היא הנכונה ובעצם היחידה שהייתה פתוחה בפניהם למזעור הנזק. דנילוב כתב במשפטו, היה הכרחי להקריב מספר אנשים כדי להציל את יתר 17,000 היהודים שנשארו במוגילב, שללא התערבותנו כל הגטו היה בסכנת פינוי. יושבי הראש של הוועדים היהודים היו ערים לביקורת בגטו עליהם ועל דרכם. אם כן, מה הניע אותם להתייצב בעמדה כל כך תובענית? נראה כי התשובה תמונה בתחושה שליוותה אותם, שבידיהם נתונה השפעה עצומה על גורלו של הציבור היהודי בגטו. הנסיבות הקיצוניות נתנו בידי המנהיגים כוח עצום שלא היה בידי אף מנהיג לפני המלחמה בבוקובינה. הנהגה הזאת תפקדה כל העת על סף תהום, וכל החלטה הייתה יכולה להוביל לאובדנו או להצלתו של ציבור יהודי שלם. למרות הסיטואציה הקשה שעימה התמודדו חברי הוועדים ויושבי הראש שלהם, הם לא ראו עצמם כסוכני תיווך של השלטון הרומני, אלא כמנהיגי הקהילה, וניסו, כל אחד בדרכו, להתמודד עם השלטון הרומני ועם פקודותיו, על מנת לשמור על הקהילה שלהם.
תייך כתב לאחר המלחמה, האמנו שרק כך נוכל להינקות מנקיפת הלב. תודה על ההקשבה. דברים קצת קשים. אני כמה מילים לרפי. הייתה לי הזכות, הכבוד והשמחה להיות תלמידה שלך במסע לדוקטורט. דוקטורט לא פשוט כפי ששמעתם, מסקנות לא פשוטות. זכיתי למנחה שיודע את כל השפות על בוריין, מנחה של כל אנשי האקדמיה הרלוונטיים בארץ ובחול, אוהבים ומכבדים אותו, מוכנים לעזור לי בכל דבר כשאני אומרת את שתי מילות הקסם, רפי ואגו. זכיתי למנחה שהוא אוצר בלום של ידע שיכול להביס כל מחשב. זכיתי למנחה שמכוון את החוקר לשאלות מהותיות ולכיווני מחקר עדכניים, ועושה זאת כביכול בלי להתערב. למדתי שבדרכך המכבדת והנעימה אתה אומר את הדברים המשמעותיים ביותר. על יחסך המכבד למדתי גם כשלמדתי אצלך באוניברסיטה עם תלמידים צעירים, שאלות שיכולות להוציא מדעתו כל מרצה. רפי לעולם לא אומר לא נכון או אתה טועה, אלא עונה בסבלנות, מכבד. אז למדתי ממך רפי לא רק היסטוריה ומחקר, אלא גם כבוד לכל אדם. ועוד למדתי ממך רפי מהם אהבה וכבוד למשפחה. יצא לי לשמוע שיחות בינך לבין אמך ודודתך, מדי יום כמעט, גם יותר מפעם ביום. גם לראות אותך מזמין את אמך ומלווה אותה בכנסים מקצועיים, ולראות מהי אהבת בן להוריו. תודה על השותפות, ההדרכה, ההכוונה והחברות באהבה גדולה. תודה רבה. תודה רבה לגלי. האמת שלא התכוננו. זאת אומרת, מה? גם אני לא. גם אתה לא. כן, בהחלט היו דברים קשים, מבוססים. וזהו, זאת, המושב הזה מוקדש לתקופה קשה, ובאמת היכולת או גם הצורך ביכולת לעמוד בפני הדברים כפי שהיו, ולא לברוח מן הצללים ומן המקומות הקשים. היכולת הזאת היא בעצם נשמת אפה של האקדמיה, ואנחנו מודים לך על ההרצאה. אני בטוחה שלא היה לך קל גם לך במהלך הדרך, ואני מזמינה את דוקטור צבי הרטמן, וגם צבי עשה את הדוקטורט אצל, אמרנו שזה מושב שמוקדש לתלמידיו, אצל מינה רוזן ואצל רפי. הנושא שלו היה המיעוט היהודי בחברה רב אתנית, המקרה של יהודי טרנסילבניה בין שתי מלחמות העולם. אחרי סיום הדוקטורט הוא השתתף בכנסים בינלאומיים רבים, בעקבותיהם הוא כתב מאמרים רבים, ואני מזמינה אותו לדבר, בתקווה שאתה תקל קצת על העניינים, בין יהודי בודפשט לבין יהודי הפרובינציה, כיצד הוכרע גורלם של יהודי צפון טרנסילבניה ב-1940-1944, ויש גם לך 20 דקות. כן, אבל זה בשבילו, לא? טוב, אני דווקא אפתח בקשר ההיכרות שלי עם רפי. אני חושב שמכל האלה שדיברו, אני מכיר את רפי 46 שנה, משנה שנייה של ה-BA בחיפה. אנחנו עשינו ביחד דרך הלימודים וגם בעבודה באוניברסיטת תל אביב, במכון קאמינגס, ואחר כך במכון לחקר התפוצות, עם הרבה עצות, וגם עזרת לי הרבה מבחינה תוכנית וגם טכנית בעניין של הדוקטורט. והדרך, אי אפשר ב-20 דקות שאני צריך לדבר על ההרצאה גם להרחיב כל כך יותר מזה. הנושא שלי הוא שואת יהודי המרחב ההונגרי בעצם, כאשר לקחתי מקרה של מרכז ובתור פריפריה את צפון טרנסילבניה.
אני מבקש פה להציג יותר עמדה פילוסופית או במובנים של היסטוריה של הרגש. לא כל כך את החיסול שנכתב על זה הרבה. ההרצאה שלי תנסה להאיר נקודה פחות נחקרת בשואת יהודי הונגריה. אני עוסק פחות בתופעת הרוע של הנאצים ההונגרים ושל הגרמנים, היות ונכתבו מחקרים רבים בנושא, ובייחוד ישנה עבודתו הענקית של רנדול בראם. אני אבחן את ההתמודדות של היהודים עם החברה ההונגרית מאז הסכמי ורסאי, שהיה נקודת מפנה בעמדת ההונגרים כלפי אורחיהם היהודים. אציג כאן את השפעת הקונפליקט הזהויות שאיתו התמודדו יהודי המרחב ההונגרי, אשר הביאו אותם להתנדנד בין אשליה להכחשה בסביבה עוינת, כולל בתקופת השואה. ב7 ליולי 1944 נסתיים תהליך חיסולם של 150,000 יהודי צפון טרנסילבניה, אחרי מאמצים מתואמים של הצוות הגרמני בראשותו של אייכמן והצוות ההונגרי לא פחות נחוש, להפוך את החבל הזה ליודנריין. בעבודה מאומצת של 3 חודשים זה התבצע. בתקופה הזאת חוסלו גם יהודי קרפטורוס וצפון הונגריה, הכל ביחד 300,000 איש. כדי להבין את השואה במרחב ההונגרי צריך להביט אחורה ולדחות איך נוצרה הסימביוזה המזויפת בין שני האתני האלה, ההונגרים והיהודים. אני אבחן את יהודי הונגריה ושל טרנסילבניה מאז 1918 במעבר ממצב של הכללה מדומה להדרה ולבסוף להשמדה של יהודי הפרובינציה ב-1944. בשליש השלישי כבר בשליש השישי של המאה ה-19 היהודים במרחב הלשוני ההונגרי הוזמנו על ידי העם ההונגרי להיות הסטטיסטים בסטטיסטיקה ההונגרית. הם לא היו הזרים היחידים שקיבלו את ההזמנה, אבל היוו את האחוז הגבוה ביותר שענו בחיוב. בניגוד למיעוטים אחרים, היהודים עם דיאספורי עם טריטוריה מרוחקת ובשלב זה רק מושג מדומיין, הרי היו מוכנים בלב שלם לאמץ את התרבות ההונגרית. תוך דור הם הפכו ליותר הונגרים מן המקור. היהודים גילו חריצות המלווה באשליית השייכות החדשה. עשו כמעט הכל כדי להיות חלק אינטגרלי מן הזהות החדשה. חלק נטלו שמות עם צלילים הונגריים, והיו גם לא מעטים שהמירו את דתם לנוצרית. לא היה תחום שבו היהודים לא השתלבו בחברה ההונגרית. רפואה, הנדסה, עריכת דין, הוראה, תעשייה, כולל התעשייה הצבאית, מתמטיקאים, פיזיקאים, מזרחנים גיאוגרפיים, פסיכולוגים, ויותר מזה בתחום השפה והספרות ההונגרית. קמו דורות של סופרים, משוררים, עיתונאים, אומני במה, מלחינים, יוצרי קולנוע, ופרט לפוליטיקה הם גם הפכו להיות המובילים בתחומים האלה. בניסיונותיהם להשתלבות פוליטית ניתן היה למצוא אותם בימין ומשמאל, אם כי נטו יותר שמאלה. למה ההונגרים רצו אותם? לא מפני יהדותם, אלא למרות זאת, כי העם ההונגרי חש קטן ואיזוטרי בלב אירופה ושאף להרחיב את שורותיו, בתוך יבשת בעלת עמים גדולים יחסית. המיעוטים האחרים לא ששו להשתלב תוך הקונכייה ההונגרית, כך נוצרה אשליה שהיהודים רצויים בהונגריה. בתחילת הדרך המשותפת, ההונגרים והיהודים נראו כביכול כצועדים אלה בצד אלה. אולי ההתקדמות המטאורית שהיהודים לא חדרה מיד לתודעתם של ההונגרים. אותם יהודים שהצליחו במיוחד קיבלו אפילו תארי אצולה, ובחברה הזאת שהכבוד היה דבר חשוב, היהודים התמלאו גאווה. אמנם בני דת משה הצעידו את החברה ההונגרית מהתקופה הפיאודלית ישר למאה ה-20. נראה היה שניהולה של החברה ההונגרית כולל מבקריה היו ברובם יהודים. בני הגר החלו לחשוש שהם יהפכו לצופים מן הצד. מלחמת העולם הראשונה, הסכמי ורסאי שהסתכמו באיבוד 2/3 משטחה של הונגריה ושליש מדובריה, וגם המהפכה הבולשביקית ההונגרית של בלקון היהודי, הרי בעיני ההונגרים נתפס כמזימה יהודית כוללת,
אפילו הסכמי ורסאי כביכול נתפס כמלאכתם של יהודים. הצעדים הראשונים באנטישמיות ההונגרית. אינטלקטואל הונגרי נוצרי בעל השקפה סוציאליסטית כמו פטר אגושטון כתב כבר ב-1917 שבמהותם ספר אנטישמי בעליל. הספר נקרא הדרך היהודית במקור הז'ידאות, שבו הוא קבע שהיהודים שונים במהותם מן הנוצרים. האיש היה פעיל בהוגי השמאל, אחד מהכותבים בעיתון המאות, סאזודוק, בעל נטייה ליברלית, שהופיע בבודפסט, ובו רוב הכותבים היו יהודים או יהודים מומרים, ואף שימש בממשלת, אגושטון היה גם בממשלתו של קון. אגושטון הבין שההצהרה כזאת עלולה להישמע צורמת לסביבה בה הוא פעל בקרב השמאל. ואז הוא טרח להסביר לקוראיו שהוא בכלל איננו אנטישמי. הוא הציג כמה ניסוחים מבולבלים, לפיהם תופעה הזאת, האנטישמיות, היא תחושה בלבד, אבל תחושה כזאת שיכולה להתבסס על האמת. כך למשל, לטענתו, במלחמה הגדולה, יהודים רבים השתדלו להתחמק משירות צבאי, ובכך הקימו על עצמם את זעמו של העם ההונגרי. אם אגושטון פתח את הברז לשנאת היהודים, כל התסכולים לאחר מלחמת העולם הראשונה הביאו את השיטפון. בתום המלחמה החל מה שנקרא, החל הריאקציה הקרויה הדרך הנוצרית, הקרסטין קורזוש, של הכוחות הלבנים נגד השמאל, ובעיקר נגד היהודים שרובם היו שייכים לשם. אני מתאר 3 שלבים לאנטישמיות ההונגרית בארץ האם, זאת אומרת ההונגריה הפוסט-טריאנונית, במאה ה-20. הראשון הוא בשנות ה-20, והיא יותר הצהרתית. זאת הייתה מלאכתם של סופרים משוררים, ובמישור המדעי באו הסטטיסטיקאים, אשר ביצעו חישובי רווח והפסד מצירופם של היהודים לעם ההונגרי. ב-1920 נעשה גם צעד מעשי ראשון נגד היהודים עם חקיקת הנומרוס קלאוזוס, הראשון באירופה. בין שתי המלחמות, בהונגריה הפוסט-ורסאית, או הפוסט-טריאנונית, יותר מדויק, ארץ האם, עם כל השינויים באווירה, היהודים עדיין יכלו לנהל חיים סבירים, ולהמשיך להחזיק בעמדות שהיו להם לפני המלחמה הגדולה. לעומת זאת, בטרנסילבניה שעברה אחרי טריאנון 1920, לידי השלטון הרומני, היהודים התנהלו בחיים דואליים, תלות בשלטון הרומני וגעגועים לימים של היותם הונגרים בני דת משה. יהודי החבל ב-1918 היו דור שלישי לאמנציפציה, ואילו היהודים של רומניה הישנה עדיין לא קיבלו זכויות. תחת הזהות הכפולה הזאת, היהודים סבלו מלחץ מתמיד מן הרומנים, בעלי הבית החדשים עד 1940. לקראת 1937-8, גם ההונגרים של טרנסילבניה החלו בחדרתם של היהודים משורותיהם. כך כאשר באוגוסט 1940, אחרי התכתיב של וינה, צפון טרנסילבניה עברה לשלטון ההונגרי, והיה קשה להגדיר את מצבם כמשופר אצל ההונגרים, השלטון ההונגרי החדש. כיצד משתקפים היחסים, אני אביא פה דוגמה של 4 אינטלקטואלים, כיצד משתקפים היחסים בין היהודים וההונגרים, בעיני 4 אינטלקטואלים יהודים, ומה היו ציפיותיהם של האינטלקטואלים. אוסקר יאסי וקארוי פופ בבודפסט, ארנו ליגטי בקלוז' וננדור הגדש באורדיה, הן דמויות שדרכן אנסה להבין את הלך הרוח בקרב היהודים המתבוללים במרחב התרבותי ההונגרי. אישים אלה היו חלקם פוליטיקאים וחלקם עיתונאים וסופרים, ולפעמים משלבים את המעשה הפוליטי עם הכתיבה. הכל הם עשו בשירות קידומה של הונגריה, מתוך תקווה סמויה שהדבר ישרת את היהודים דוברי ההונגרית. 2 האישים הטרנסילבניים שהזכרתי קודם, ניסו לשמר את השייכות היהודים לתרבות ההונגרית על פני התרבות הרומנית, ואילו 2 האינטלקטואלים שפעלו בבודפסט קיוו ששלטון התבונה תשלוט בבירה ההונגרית, ושתהיה פתיחות לרעיונות מערביים ליברליים. בדיעבד אנחנו יכולים להגיד שארבעתם טעו, במאורעות 1944 בהונגריה הוכיחו את זה.
כנראה שארבעתם האמינו שיוכלו להשתלב בחברה הנוצרית, וניסו לשכנע קודם כל את עצמם שהם יכולים להיות חלק מן העם ההונגרי. הראשון, אוסקר יאסי, שנולד בטרנסילבניה, היה בגיל 6 הוריו התנצרו, ובגיל 25 הוא כבר היה בבודפסט וייסד עיתון ליברלי, שמאל, איש שמאל, הנקרא המאות, שהזכרתי קודם. יאסי לא הקיש את שורשיו היהודים, אבל העדיף שלא יזכירו לו עובדה זאת. הוא הגדיר את עצמו הונגרי אתאיסט שמנסה להביא לתיקון חברתי של הונגריה. כדי להגיע לכך, לדעתו, יש לחנך בכתיבה ובמעשה את בני הונגריה. אבל כמו שכותב העיתונאי של ימינו, יאנוש פלא, לא משנה לאן הפנה אוסקר יאסי את מבטו, תמיד התנסה מולו קיר גבוה, עליו התנוסס שלט, אתה יהודי. לא חשוב שהוא היה כבר נוצרי מזמן. היה אצל יאסי משאלת לב, שלוותה בתחושה, שליוותה בתחושה גם אותו וגם רבים מעמיתיו, שכמה יהודים או יהודים לשעבר יכולים לשנות את פני החברה ההונגרית. אבל ב-1919 הוא נאלץ לברוח. קארול פופ זה האינטלקטואל ההונגרי השני, יהודי הונגרי שפעל בבודפסט. הוא היה יותר סקפטי מחברו יאסי, שפעל 20 שנה אחרי יאסי, והוא היה נצר למשפחת רבנים. הוא העיר באחד מכתביו ב-1938 ששיטתו של יאסי הייתה שגויה בבסיסה. אין זכות לאתנוס אחד להכתיב את הדרך התנהגותו של אתנוס אחר. הייתי אומר שזאת הבחנה מעניינת של אינטלקטואל יהודי, שמבין שאם הוא יציע תיקון כזה או אחר לחברה ההונגרית, דבריו לא יתקבלו. קו המחשבה כזה של הימנעות מהתנשאות, של אחד שלכאורה יודע את האמת, אותה הוא רוצה ללמד את האחר, אולי היה יכול להתקבל על ידי ההונגרים. אבל השנה הייתה כבר 1935, והיה כנראה מאוחר. מכל מקום, בסוף 1944 הוא נלקח לבוכנוולד כיהודי, ומשם לא חזר. עכשיו שני אינטלקטואלים בטרנסילבניה. בטרנסילבניה מרק היחסים בין יהודים והונגרים היה עוד יותר מורכב מאשר בארץ האם. בחבל זה החיבוטים של האינטלקטואלים היהודים ההונגרופילים היו קשים שבעתיים. כך למשל ארנו ליגטי, שפעל בקלוש, כעיתונאי מוערך מאוד בחוגים ההונגריים, כולל הוא היה התבקש לכתוב בביטאון הלאומני ההונגרי קלט וישק. הוא ניסה להגדיר לעצמו את המשמעות של טרנסילבניזם. מה זה טרנסילבניזם בעיניו? לדעתו, במצב האידיאלי, קבוצות האתניות השונות בחבל יגלו סובלנות אחת כלפי השנייה. הרי חיו כאן לצד רוב הרומני גם הונגרים, גרמנים ויהודים. המשאלה שלו הייתה חייבת תן לחיות. הוא קרא להונגרים, האתניים, שינסו להיפרד מסיסמאות לאומניות אשר תפסו תנופה בשנות ה-20 וה-30. לגבי עצמו הוא ביקש את הזכות להיות הונגרופיל, כלומר שיורשה לו לכתוב בשפת אמו בלי שיעליב אותו בשל כך. ברומניה החדשה זה לא היה דבר מובן מאליו. אגב, הוא הריץ את הציונים שהוא אמר שלא מסוגל להיות ציוני, אבל הם צודקים. בנפשו של ליגטי התרוצצו שתי מגמות הפוכות. הוא רצה להיות איש התרבות ההונגרי בתוך רומניה החדשה, ובו זמנית כבר ב-1922 כתב חיבור שהוא הביע חששו ממגמות אנטישמיות בהונגריה עצמה, כשנגד עיניו היה הנומרוס קלאוזוס שהוזכר קודם. הוא רצה להאמין שהאינטלקטואלים הונגרים נוצרים יאמצו את השקפתו של המשורר ההומניסט. חבר'ה, על מה דיברנו? שיאמצו את השקפתו של המשורר ההומניסט. צריך להתקרב בסוף. יש לי עוד זמן? הנה, באתי. הנה ככה. יש לי זמן? הוא טען שאומנם, סליחה,
זאת אומרת, הקונפליקט הפנימי הזה בין תקווה לייאוש שליווה את ליגתי כל השנים, עד ינואר 45, כאשר חוסל יחד עם משפחתו בביתו בבודפשט על ידי חוליה של צלב החץ. האינטלקטואל הרביעי זה יהודי מאורדיה, שגם פעל בנחישות למען התרבות ההונגרית וגם הפוליטיקה ההונגרית בטרנסילבניה, ננדור הגדיש. הוא שימש כעורך של אחד העיתונים ההונגריים המובילים של אורדיה, וגם היה פעיל מרכזי בשנות ה-20 וה-30 במפלגה ההונגרית של החבל. הוא טען שאומנם אבותיו לא הסבו ליד שולחנו של ארפד, המלך המיתולוגי של הונגריה, בדיוק כמו שאבותיו של דיזראלי, ראש ממשלת אנגליה בזמנו, לא ישב עם נסיכים של המלך ארתור. שניהם היו רק באוויר. יחד עם זאת, אמר הגדיש, הוא יושב כאן כמספר דורות בליבה של התרבות ההונגרית, ומבקש שיכירו בלגיטימיות לשייכותו הן מצד ההונגרים והן מצד הרומנים. עכשיו הייתי מדלג ישר לשלב השני של האנטישמיות בהונגריה, זה שנים 38-41, שבו עברו חוקי הגזע, חוקים האנטי-יהודים. הראשון צמצם את נוכחות היהודים בכל תחומי החיים ל-20%, וזה אפילו חלק מהיהודים המתבוללים שגרו בבודפשט אמרו שזה לא כל כך נורא, בעצם זה אפליה, זאת אומרת, זה אפליה מתקנת להונגרים. החוק השני זה היה חוק הגזע, שבעצם הוגדר מיהו יהודי, שזה היה לא פחות חמור מאשר בחוקי נירנברג, והחוק השלישי היה גם איסור נישואי תערובת וגם יחסי אישות בין הונגרים ליהודים. אינני יודע, זה במה אני... הנושא שבעיקר העסיק אותי זה ההתנהגות של היהודים, זאת אומרת, מידת המידע שהיה ברשותם, של ההנהגה היהודית שהייתה בפרובינציה, ההנהגה בזמן לפני המלחמה וגם בין השנים 1940-44, עד כמה הם היו מודעים לתוכניות של הגרמנים ושל ההונגרים גם, והפרוטוקול של ורבה בווצלר הגיע פלוס מינוס בזמן יחסית סביר, כמו שרנדולף ברהם אומר שהתרגום שלו לקח יותר זמן מאשר הפצתו, וגם הפצתו בתרגומו לקח הרבה זמן. האם זה היה איזושהי הכחשה או ניסיון לאשליה, מה לעשות עם הממצאים החמורים האלה. היה גם דבר נוסף שהיהודים בבירה, וזה הקשר בין פרובינציה לבירה, שבבירה כאשר הורטי שהוא טען שאין לשנוא את היהודים יותר מן הנדרש, ולכן אולי כשצריך לפתור את הבעיה היהודית, אז אולי היהודים שלא התבוללו, הוא קרא להם הגליצאים, אבל לא רק הוא, זה לא ביטוי רק שלו, והיהודים לא אימצו את זה במילה פשוטה כזאת, אבל היה מעין איזושהי הבנה מתחת לזה שיכול להיות שהורטי, מי יודע, אולי הוא צודק. הנקודה הקשה האחרת שהוא עצר, זאת אומרת הגירוש היה ב3 חודשים בין אפריל לבין יולי, ב7 ליולי הורטי נתן הוראה שהחיסולים ייפסקו, ואז זה בדיוק סיים את החיסולים בפרובינציה, זאת אומרת צפון טרנסילבניה, קרפט רוס וצפון הונגריה, וסלובקיה, דרום סלובקיה. והנקודה הזאת היא מעוררת שאלות, זאת אומרת כי נכון שאחרי זה באה התקופה השחורה המקומית, שקהילת בודפשט היא שנפגעה בעיקר, אבל גם כן היא האחרונה שנשארה שלמה. מה שמעניין שפה הדברים, אני פשוט לא מנסה להעלות פה, השאלה המוסרית, לא מנסה לשפוט פה מוסרית, מה היה היכולת לשנות, לעשות מצד היהודים, אבל השאלות עדיין נשארות.
תודה רבה, תודה רבה. יש איזה נקודות חיבור בין שתי הרצאות. היה ביד ושם כנס ממש לפני 10 ימים בקושי על סולידריות יהודית בתקופת השואה, אידיאלים ומציאות, והדברים מתקשרים. זאת אומרת, לידתו של הכנס הזה ביד ושם הייתה בזה שחוקר חשוב אמר שהסולידריות היהודית בתקופת השואה התפוררה והייתה להאבק. מצד שני, יש היום איגוד שנקרא פחות או יותר יהודים מצילים יהודים, שטוען שהייתה המון סולידריות, ושלא צריך לשעות לצללים השונים, אלא רק לשבח ולהלל ולתת פרסים ליהודים שגם במבט לאחור, גם בדיעבד, גם אם אינם איתנו, שגילו סולידריות. כך שהיה שם, היה זה וזה, גם מהבחינה הניהולית או הארגונית או המעשית, שקשה לקרוא לה ככה אפילו, כי היא גם בעיקרה מוסרית והתלבטותית שהעלתה גלי, וגם מה שצבי ניסה להראות לנו, והוא ההבנה, הניסיון להבין מה החברה מסביבך בעצם חושבת, ומה באמת המציאות שלך מולם, מה הסיכוי שלך לשרוד שם. ואחרי כן וסיימת בשאלה הקשה והנוראה, מה ידעו יהודי הונגריה ב-44 כשכבר כל העולם ידע? וכמו שסיימת, השאלות האלה נשארות קשות ופתוחות. אני מזמינה את דוקטור רונית פישר. היא תדבר איתנו על הפוליטיקה של זיכרון שואת יהודי רומניה. אתם בטוח תנחשו שהיא הכינה את הדוקטורט אצל רפי, אין ספק. היא מלמדת בחיפה, היא מרצה בתוכניות MA שם, היא יועצת מומחית ביחס ליהדות רומניה בלשכה המשפטית של הרשות לזכויות ניצולי השואה במשרד האוצר. היא לימדה קורסים שונים, יש לה גם ניסיון ניהולי עשיר, גם פרסומים ומחקרים, ואת הדוקטורט כאמור היא הכינה בהנחייתו של רפי ופרופסור יפעת וייס, והיא כאמור תדבר על הפוליטיקה של זיכרון שואת יהודי רומניה. ספק. אז שוב אחר צהריים טובים, אני מאוד מתכבדת ושמחה להיות כאן באירוע החגיגי והמרגש הזה. האמת שאת משפחת ואגו אני הכרתי ב-1991, קיבלתי, הייתה איזו תחרות, הייתי עדיין תלמידת BA, והייתה תחרות פרסים על שם אביך, וזכיתי באוניברסיטת חיפה, זכיתי בפרס, ואז פעם ראשונה שהכרתי אותך ואת אמך, ואחר כך כמובן הדוקטורט, ומאז קשר מאוד חם, שתמיד אתה מלווה ותומך וכותב מכתבי המלצה כשצריך, ואני חושבת שהערך המרכזי שאני לוקחת מתקופת הלימודים שלי, אבל בכלל ההיכרות איתך, זה התרומה לקהילה, שהמחקר לא נשאר רק בזירת ההוראה האקדמית או הפרסומים האקדמיים, אלא גם להחזיר בחזרה לארגונים, לעמותות, למוזיאונים, למקומות שבהם הידע הזה יכול לשמש מעגלים רחבים נוספים. אז אני מאוד מודה לך על כך. הדוקטורט שלי עוסק בשאלות של יחסי שכנות בין יהודים ונוצרים בבוקובינה ובסרביה, אבל מה שאני אדבר איתכם כאן היום זה, נתבקשתי לצעוד קדימה. אני באמת מתוקף העבודה שלי כיועצת, ואני מתארת לעצמי שרוב האנשים כאן יודעים שביוני האחרון משרד האוצר הרחיב, הרשות לזכויות ניצולי שואה
הרחיבו את המעגלים של מי שניתן עוד לדעתי ברגע האחרון בערך קצת להוסיף להם איזה שהם פנסיות, והניירות ההיסטוריים שלי מצויים שם בתחתית ההמלצות. מתוקף העבודה הזאת הרגשתי שנכון לבדוק לא רק את העבר אלא גם מה קורה היום בהקשר שבין הפוליטיקה ברמה באמת היישומית ובין הזיכרון ההיסטורי, ולכן ההרצאה יכלה ללכת לכל מיני כיוונים, כולל שינויים מרתקים שקורים בהתגבשות של התפיסה העצמית של יוצאי רומניה בישראל. יש כאן תהליכים מרתקים, אבל אנחנו בשל קוצר הזמן ובעיקר בשל התרומה החשובה של רפי לוועדה הזאת ששמענו עליה רבות בראשותו של אלי ויזל, נעסוק באמת בפוליטיקה של הזיכרון של שואת יהודי רומניה ברומניה. איפה מעבירים כאן? Enter. אז אני אתחיל דווקא מהסוף ואתייחס למספר מהלכים של הממסד הפוליטי ברומניה ביחס לזיכרון השואה בעשור האחרון. ב9 באוקטובר 2004 הכריזה ממשלת רומניה על יום הזיכרון הרשמי לזכר יהודי המדינה אשר מתו בתקופת השואה, וערכה טקס זיכרון ממלכתי מרשים למדי, כאן אנחנו רואים רק תמונה אחת קטנה. מאז הוקמו מספר אנדרטאות זיכרון, מרכזי לימוד ומכוני מחקר והנצחה בנושא, וקוימו ברחבי המדינה לא מעט טקסים בנושא של שואת יהודי רומניה. לא אציין כאן את כולם, אולי רק נעבור קצת על המראות של האנדרטה המרכזית בבוקרשט שהוקמה באוקטובר 2009. כאן אנחנו רואים תמונות מהטקס הממלכתי המרכזי, ואולי אזכיר עוד תמונות מאותו טקס. אנדרטה נוספת גדולה ובמקום מאוד חשוב בדינמיקה של הזיכרון של השואה, מקום מאוד בעייתי בהתמודדות של הציבור הרומני, של הממסד הרומני עם הפוגרום יאסי, וממש המקום האחרון, אם אני צודקת, שהוקם בנושא הזה, ממש בביתו של אלי ויזל בסיגט, מכון למחקר והנצחה. סליחה? לשעבר, כן. כן, כן, ביתו ההיסטורי. והשאלה המתבקשת זה שעולה מה מתוך הפרץ המחויבות הזה שקורה ברומניה בעשור האחרון, מה המניעים, מה המאפיינים וכיצד בעצם הגענו לנקודה הזאת. ולשם קבלת תמונה מלאה ומעמיקה, לדעתי עלינו לבחון ולו בקצרה את התפתחות המגמות המרכזיות שאפיינו את הזרם המרכזי של נרטיב זיכרון השואה ברומניה, מימי שלטון הקומוניסטי עד לסתיו 2004, שהוא כמובן נקודת מפנה, אנחנו נתייחס לזה. אז המעבר הדרסטי שהתחולל בחברה הרומנית בשלהי 1989 עם נפילת משטרו של ניקולאי צ'אושסקו, ובמהלך השנה-שנתיים הראשונות לממשל הפוסט-קומוניסטי, היה טעון בסוגיות כלכליות, חברתיות, קיומיות. ועסוק וטעון מכדי להפנות את תשומת הלב המחקרית או לקיים דיון ציבורי באחריותם של הרומנים להשמדת יהודי ארצם. ניתן להבין כיצד בקונסטלציה זו של רוחות המהפכה ושאיפה להיפתח אל המערב, נמנו רבים מהממסד הרומני אשר ביחס לסוגיה זו בחרו דווקא להישאר נאמנים לרטוריקה הקומוניסטית שהייתה מעוגנת היטב ונמצאה כמתכונת נוחה למדי להתחמקות מפני נבירה עמוקה מדי באירועי העבר
ומנטילת אחריות עליהם. ועל כן אייחד ממש מספר משפטים קצרים לסקירת הנרטיב של זיכרון השואה בתקופה הקומוניסטית. יש לומר באמירה כללית כי במשך השנים ובעיקר בעשורים הראשונים לאחר השואה ייחס ממסד המחקר ההיסטורי הרומני עניין מחקרי מועט למדי באירועי ומאפייני השואה ברומניה, ולמעשה עד לשלהי שנות ה-80 של המאה ה-20 פורסמו חיבורים בודדים שהיו בעלי ערך היסטורי ותרמו תרומה משמעותית מבחינה מחקרית. כמו במדינות אחרות, גם ברומניה החלה המפלגה הקומוניסטית את מתודולוגיית כתיבת ההיסטוריה של מלחמת העולם השנייה על האירועים הגיאופוליטיים, כמו גם האירועים החברתיים בהקשר הזה למיעוט היהודי שהתרחשו בתולדות רומניה. ואני רוצה להתייחס במספר נקודות קצרות. ממש בתום המלחמה התפרסמו המחקרים הראשונים שבוצעו על ידי היסטוריונים רומניים אשר בחנו את המהלכים האנטי-יהודיים ברומניה תחת שלטון אנטונסקו. יש לציין בעיקר את מחקריהם של פטרסקיאנו, אני לא מבטא את זה נכון, ב-1944, ושל מתתיה קרפ ב-1946 ו-47. מחקרים אלה מייצגים התייחסות בוחנת במעשי הרצח, הגירוש והפגיעות האחרות שסבלו יהודי רומניה בעת זו, באופן נרחב ומקיף, הכולל גם מסמכים חשובים ועדויות משמעותיות של ניצולים. אלא שכבר במחקרים אלו עולה המגמה ממקדת את תשומת הלב לחלקה של התנועה הפשיסטית. הפוגרומים מיוחסים במרבית המקומות כאשמת הקולקטיב של הליגיונרים, והאחריות הכללית למדיניות האנטי-יהודית המיוחסת לממשל הפשיסטי של אנטונסקו. מגמה זו התחזקה בשלהי שנות ה-40 עת ניצלו השלטונות החדשים את אירועי הרצח וההשמדה של יהודי רומניה לצרכים הפוליטיים שלהם, אם לשם עריכת המשפטים של פושעי המלחמה הרומניים, ואם ככלי תעמולתי נגד יריבים פוליטיים בזירה הרומנית או המזרח אירופאית. מגמה זו התחדדה עוד יותר בשנות ה-50 כחלק ממאפייני התקופה הפשיסטית. את הדיון בהשמדת היהודים הוצג כחלק מהמאבק האידיאולוגי, זה אולי הייתי צריכה להראות קודם, מהמאבק האידיאולוגי בין הערכים השוויוניים של השמאל הסוציאליסטי לבין ערכי הגזענות של הימין הפשיסטי. בעת זו מטשטשת דמותו של הקורבן כיהודי, ומתרבים המקרים של סילופי נתונים או התרחשויות בתולדות קהילות ישראל ברומניה בעת המלחמה. עד אשר בשלהי שנות ה-50 מטשטש הדיון בהשמדת יהודי רומניה, והוא נעלם ממסגרת השיח הציבורי והתקשורתי מתוכניות הלימודים והמחקר הרומנים. בשנות ה-60 בשיאה של המלחמה הקרה והמאבק האידיאולוגי הבין גושי, הפך נושא השואה למוקד ניגוח ברומניה. בעשור זה התפתחו בהיסטוריוגרפיה הרומנית מגמות של שנאת זרים ולאומנות, אשר הביאו להתפתחות של מחקר היסטורי חדש שפסח על קורות חלק גדול מקהילות היהודיות ברומניה בשנות המלחמה. מגמה זו התפתחה לא מעט בהובלת מכון מחקר שנוסד כבר ב-1951, המכון למחקר היסטורי סוציו-פוליטי של הוועדה המרכזית של המפלגה הקומוניסטית הרומנית. בשנות ה-70 עבר ההסבר לגורם האחראי למותם של קבוצות הקורבנות האנטי-פשיסטים ממוקד אחריות לאומי רומני של אנטונסקו וממשלתו למוקד אחריות חיצוני. בתקופה זו המחקרים בעלי המגמה הרוויזיוניסטית לא זו בלבד שצמצמו את מספר הקורבנות מקרב תושבי רומניה היהודים או הצוענים, אלא ייחסו את האחריות למעשי הרדיפות לגרמנים או להונגרים בהתאם לשטחים. בשנות ה-70 וה-80 התחזקה עד מאוד הטענה שהפכה להיות קו רשמי חזק של ההיסטוריונים הרוויזיוניסטים הקומוניסטים, כי רומניה לא שיתפה פעולה עם תוכניות ההשמדה של גרמניה הנאצית, וכי ההתנגדות הלאומית הזאת לנאציזם מהווה בבואם משקפת את ההומניזם הלוחמני של העם הרומני, אשר בזכותו לא התחוללו ברומניה פשעי זוועה נוראים כפי שהתחוללו במדינות אחרות בביצוע גרמניה הנאצית ובני ברית האחרים שלה. כחלק מטענות שהתבססו במגמה זו,
התחדדה גם הקביעה כי הממשל הרומני לא הסגיר נפש חיה לידיהם של הפושעים, הנאצים. אני רוצה לעבור קצת להיסטוריוגרפיה הרומנית מתום העידן הקומוניסטי עם קריסתו. נוכח האירועים הדרמטיים שהביאו לקריסת ממשל צ'אושסקו ב-1989 והמהפכה העממית כנגד הקומוניזם, ניתן היה לצפות כי מהפכה דומה אף תתרחש בנרטיב הזיכרון הלאומי הרומני ביחס למלחמת העולם השנייה, ובמיוחד ביחס לשאלה היהודית, אך לא כך היה. בשנים הפוסט קומוניסטיות הראשונות ניכרת בשיח ההיסטוריוגרפי הרומני הרשמי התבצרות בנרטיב הקומוניסטי, עדות חשובה לקושי לערוך שינוי מגמות אלה בתפיסת הממסד הרומני או אחריותו לאירועי השואה במדינה, עולה מתיאוריו של פרופסור פול שפירו, ראש המרכז לחקר השואה של מוזיאון השואה בוושינגטון, אשר תיאר בתיאור מרגש ב-1996 את נסיעתו בקיץ 1991 יחד עם דוקטור רדו יואוניד למטרת איתור מסמכים ארכיוניים ברומניה. מדבריו עולה בבירור היחס המתחמק שזכו לו מאת מנהלי הארכיונים הלאומיים הרומניים. הוא מציין כי במקביל לחוסר שיתוף הפעולה הראשוני מצידם, הודגשה העמדה הרשמית של גורמי המנהל אלה באשר ליחסה החיובי של רומניה כלפי יהודיה בשואה. בהדגשה, וכאן זה ציטוט, כי רומניה הייתה חוף מבטחים ליהודים, וכי גם אם פראי אדם מסוימים בפריפריה חוללו מעשה זוועה, הרי האבדות הממשיות שידעה הקהילה היהודית של רומניה ושל טרנסניסטריה היו מידי הגרמנים, ולכן עדיף שתחפשו תעודות בארכיונים הגרמניים. סוף ציטוט. ואכן לפתיחת הארכיונים השונים ברומניה, כמו בכלל המרחב המזרח אירופאי, בפניהם של ציבור חוקרים, עם חוקרים מהמערב, כמו גם החוקרים המקומיים, בעקבות קריסות החומה של הגוש הקומוניסטי, נודעת לכך חשיבות רבה בהתפתחות המחקר ההיסטורי של תקופת השואה. אולם לצד פתיחת הארכיונים, כאשר בוחנים את הטענות המרכזיות שהציגו כמה מההיסטוריונים המשמעותיים ביותר ברומניה בעשור הראשון לאחר נפילת הקומוניזם, עולות תהיות, ואני רוצה כאן לציין ממש בקיצור ריכוז של הטענות המרכזיות. טענה אחת טענה כי ברומניה לא התרחשה שואה בכלל. טענה אחרת, כפי ששמענו מהעדות של שפירו, רומניה הייתה חוף מבטחים ליהודים, ובהמשך בחלק מהטענות גם נמל חשוב במסעם לפלסטינה. טענה נוספת היא כי ברומניה לא הוקמו מחנות ריכוז והשמדה, או אם הוקמו מחנות או היו פוגרומים וגירושים בעיקר בטרנסניסטריה, הם היו באחריות ובביצוע של יחידות מיוחדות של הצבא הגרמני. במקביל בתקופה הזו מתחיל תהליך רהביליטציה של דמותו של יון אנטונסקו, ומתחולל בחלק מהטענות טשטוש של מקומו בגורל יהודי רומניה. עולות גם טענות המכירות בפגיעות ביהודים, אך המספרים הם נמוכים בהרבה מאלה המוצגים במסמכים הרשמיים, בטענה שהם מסמכים יהודים. לא אזכיר את כל ההיסטוריונים שהיו עדיין תוצרי האסכולה הקומוניסטית בוודאי, וצמחו והתפתחו בעידן של צ'אושסקו, אשר מחקריהם הציגו מאפיינים רוויזיוניסטיים ואנטישמיים שכאלה. אציג אולי או ציין כמה מהם, וחלקם גם חברים בליגה שהוקמה ליגה של יון אנטונסקו. הראשון שציין ג'ורג' בוזטו, חוקר נוסף מיריצ'ה מושט, כן, אתם אומרים את זה נכון יותר, דרגן, אייסי דרגן, ומי שהייתי, דרגן, כן, ומי שהייתי מבקשת לייחס שני משפטים אליו זה יון אלכסנדריו מונטיאנו. הוא טען לדוגמה, וזה אחת הנקודות שריתקו אותי, ב-1992
הוא טען כי כיצד יכול להיות שבמשך מחצית מאה לא ידע אף אחד על השואה של היהודים ברומניה, ואפילו הודו לנו על שהגענו על היהודים שלנו, והנה תוך לילה אחד הפכנו לפושעים. מדוע סלחו לנו במשך 50 שנה? בגלל העיניים היפות שלנו? זה מתוך ציטוט שלו, שלקח את זה לאיזושהי פינה מעניינת. חשוב להדגיש שבמקביל לאותם חוקרים, גם אותם חוקרים רוויזיוניסטים, מתפתח שיח נגדי של היסטוריונים רומנים שיוצאים כנגד הטענות הללו באותם שנים ומבקשים להציג את המהלכים הקשים של תקופה חשוכה זו בתולדות רומניה באופן נאמן למציאות ההיסטורית, ואני אדגיש אולי כמה מהם: אנדרי פיפידי, רדולסקו זונר ודינו ג'סקו, אני כבר מסיימת. התפתחותן של מגמות כותביות אלה באופן כתיבת ההיסטוריה הרומנית של תקופת השואה בשנים הראשונות שלאחר תקופת צ'אושסקו היו בעלות השפעה מעניינת לא רק על המשך התפתחות השיח המחקרי, אלא גם על התפתחות היחס הציבורי והמהלכים הפוליטיים של הממשל החדש לעיצוב זיכרון השואה. שכן כידוע בעידן הפוסט קומוניסטי ברומניה כמו במדינות רבות אחרות, מהווה היסטוריוגרפיה של השואה אבן בוחן משמעותית להבנת תהליכים פוליטיים, חברתיים, תרבותיים שהתרחשו לאורך העשורים הקודמים. בעשור האחרון הפכה שואת יהודי רומניה בהיסטוריוגרפיה הרומנית לסוגיה רלוונטית ביותר בממדים השונים של עיבוד העבר, והניסיונות לקדם דיאלקטיקה של נרמול במילותיו של הברמאס. מהלכים אלה של התמודדות עם העבר הטראומטי ואולי הלא נורמלי במושגים שלו, אבל בוודאי הפשיסטי והאנטישמי, מצד שתי האסכולות הכותביות מסבירות את הקמתן בשנים הראשונות של המאה ה-21 מוסדות מחקר והוראה, הנצחה, הן של הקבוצות הללו הרוויזיוניסטיות והן של הממסד או של גורמים יהודיים. ואני כבר אסיים. בעשור האחרון אף נודעה לסוגיית עיבוד זיכרון השואה משקל לא מועט במערכת היחסים הדיפלומטיים בין רומניה וישראל בזירה הבינלאומית ב-2003-2004, ולכולנו כאן זכורות בוודאי התבטאויות של נשיא רומניה דאז יון אליאסקו בקיץ 2003 שאמר כי ברומניה לא התרחשה השמדה של העם היהודי, ולאחר מכן יצא במספר תיקונים. בתקופה שרומניה נקטה את המהלכים החשובים להצטרף ל-EU, האמירות הללו של מנהיג מכהן מביעות את ההתנערות הבוטה היו כמובן קשות ביותר מבחינת הזירה הדיפלומטית הישראלית, ובעקבות ההתבטאויות הללו הוקמה אותה ועידה שרפי השתתף בה וששמענו עליה רבות בראשותו של אלי ויזל. אבקש לציין ובזה אסיים כי ללא ספק ליבו התבטאויות ואירועים אלה את התעניינות הגוברת הן של חוקרי שואה רבים העוסקים בזירה הרומנית והן של גורמים שונים בציבוריות התרבותית, האקדמית והחינוכית ברומניה לקדם פעילות בנושא. לצד התפתחות המגמות השונות בהיסטוריוגרפיה הרומנית של השואה ולצד מוקד חשוב נוסף, חילופי הדורות גם בקרב החוקרים וגם בקרב דור השורדים שרצו להביע ולשאת עדות ולהותיר זיכרון, חשוב להביע נקודה נוספת וזו מחשבה לעתיד. אני רוצה לבטא תקווה כי בניגוד למסר המדאיג שמבטא הפוסטר הזה שמופיע באתר של מרכז למאבק באנטישמיות שהוקם בבוקרשט ומציג את הפער בין החזות החיובית מעל השטח לעומק השורשים של האנטישמיות ברומניה, אני מקווה שהגורמים האחראים בממסד הפוליטי הרומני יפעלו בכל הדרכים הנכונות כדי להטות את כיוון הפוליטיקה של הזיכרון הרומני לכיוונים של המשך נטילת אחריות כנה, למידה אמיתית של לקחי העבר למען עתיד חיובי יותר. תודה רבה.